טוב לכם, הכוורת, מהדורת יום חמישי. הנה הכותרות. כתב אישום הוגש היום נגד חרדי, תושב בני ברק, וחשד למעשים חמורים. במפלגות החרדיות אומרים אישור תקציב המדינה רק אם יעבור חוק גיוס מתוקן. מגפת ההקלטות פשטה בישראל ולפרשנית הכוורת יש דעה בנושא. האם זו בשורה טובה? מספר החרדיות והחרדים שלומדים מדעי המחשב הוכפל בתוך 4 שנים. הרב שמואל אליהו ממשיך למתוח ביקורת על שר הביטחון ליברמן, הצבא לא של אבא שלו. תביעה ייצוגית של בעלי אופנועים בסך מיליוני שקלים נגד עיריית ירושלים. צעיר ערבי שחלם להיות מחבל מתאבד התגלה כיהודי. אז מה עושים עם הבורסלינו בטיסות? לצוקרמן יש פתרון. יום חמישי כמובן נחתום עם שיר לשבת עם עדי רן ומרדכי רוט. פרקליטות מחוז חיפה הגיש היום לבית משפט השלום בעיר כתב אישום נגד תושב בני ברק כבן 27 בשל ניסיון למעשה חמור בקטין מתחת לגיל 14. החרדי נפל בפח כאשר גלש במרשתת ופנה לשוטרת שהתחזתה במסגרת מאבק המשטרה בעבריינות נגד קטינים ברשת לילדה בת 13 ושוטטה בחדרי צ'אט המועדים לפורענות. מפרטי המקרה עולה כי הוא ניסה להמשיך את השיחה עמה ואף התנהג בצורה בלתי הולמת למרות שהחוקרת ציינה במפורש כי היא צעירה בת 13 בשם נטלי. בתחילת השבוע הוא נעצר והיום כאמור הוגש נגדו כתב אישום. הסיעות החרדיות, ש"ס ויהדות התורה הגישו טיוטה להצעת חוק יסוד לימוד תורה ומטרתו הכרה רשמית של מדינת ישראל בלימוד תורה בישיבות ובכוללים כערך יסוד של העם היהודי. לפי טיוטת חוק הגיוס החדש תהיה הכרה בלימוד תורה כערך יסוד במדינה ומי שלומדים תורה יוכלו לדחות את גיוסם לצה"ל. במפלגות החרדיות מקווים כי הצעת החוק היא תשובה הולמת לבג"ץ שפסל את חוק הגיוס שגם הוא היה סוג של תיקון לחוק טל הזכור לטוב. ולהבהיר עד כמה הם רציניים בעניין, דורשים חברי הכנסת החרדים שההצבעה על חוק הגיוס המתוקן תתקיים יחד עם ההצבעה על אישור תקציב המדינה שאמור לעבור עד סוף מושב החורף של הכנסת. פרשנית הכוורת וחרדים 10, שרי רוט, לא מסתירה את מורת רוחה ממגפת ההקלטות שפשטה בישראל. ערב טוב לך, שרי. ערב טוב, רוני. המילה שכחווה השבוע בכנסת היא ללא ספק הקלטות. זו הייתה שיחת היום. היו פוליטיקאים שסלדו, שלא הסכימו להתייחס, והיו שעטו על הגופה המדממת של הגברת נתניהו, המוקלטת מהשבוע, ושל בני יאיר המוקלט משבוע קודם. את אחד מהם, חק מאחת המפלגות הגדולות ולא מהליכוד, פגשתי במזנון, בעת שערים על צלחתו מאכלים. מגעיל העסק הזה של ההקלטות, אמר לי. ואני לא חסיד של משפחת נתניהו, אבל יש גבול. אגב, ככה הוא טוען, בארצות הברית, בהרבה מדינות, אסורה ההקלטה. הקלטת אנשים בידי עיתונאים הפכה למכת מדינה, ומה שברור הוא שהנזק לעיתונות ולעיתונאים כבר נעשה. פוליטיקאים חוששים לפתוח פה ליד עיתונאי, חסל סדר תדרוכים אוף דה רקורד עם פרטים עסיסיים. עדיין יש עיתונאים שניתן לסמוך עליהם, כאלו שבחיים לא ישמיעו שיחה שלא הוגדרה כרעיון רשמי, אבל הם מעטים. אם יושב ראש הכנסת, עוד מוקלט, לא יכול לכנס עיתונאים סביב שולחנו, לדבר איתם בפתיחות ולהיות רגוע שדבריו לא יודלפו החוצה, אנחנו אנשי התקשורת בבעיה. יש פוליטיקאים שבאופן עקרוני לא מזמנים לתדרוך עיתונאים חרדים. למה? כי יצא להם שם של פטפטנים. ותשאלו את נתניהו שזימן את התקשורת החרדית לשיחת אוף דה רקורד, רק כדי למצוא את כל מה שאמר עם תוספות צבעוניות בכלי התקשורת החרדים. הייתי אז בין היחידים שלא מעלו באמון, כלומר יצאתי פריירית. אז בטח כבר הבנתם מה דעתי. עם חוק נגד הקלטות או בלי חוק, דעתי האישית היא שעם כל הכבוד לתקשורת חוקרת, הדלפת הקלטות שנעשו שלא בידיעת המוקלט, יורות ברגליים של כל עיתונאי שחפץ להמשיך ולהשאיר את קוראיו בפרטים עסיסיים ובתורי צבע מרתקים. אז הסוביוד יצא כבר זיכרונו לברכה וגם האוף דה רקורד. מה יהיה איתו? שרי רוט, פרשנית הכוורת וחרדים 10, תודה רבה לך. מספר הסטודנטים החרדים שלומדים לתואר במדעי המחשב הוכפל בתוך 4 שנים. מנתוני המל"ג, המועצה להשכלה גבוהה עולה,
כי 1,100 חרדים וחרדיות למדו את מדעי המחשב בשנת 2017. בניגוד לציבור הכללי, בו פחות מ-30% מהסטודנטים בתחום מדעי המחשב הם נשים, בקרב החרדים מהוות הנשים 70% מסך הציבור הסטודנטיאלי. כדאי לציין כי לפני 5 שנים למדו 93 גברים חרדים בלבד את מדעי המחשב. לפי נתוני המועצה להשכלה גבוהה, מספר הסטודנטים החרדים בשנת 2017 עומד על 12,300 סטודנטים, עלייה של 60% לעומת שנת 2013. בכנס העולמי לדיני ממונות שהתקיים השבוע, נשא דברים הרב שמואל אליהו, מתח ביקורת על דברי שר הביטחון ליברמן, שאמר כי הרבנים שמנסים לערער את המציאות, לפי רק המפקד בצבא הוא זה שנותן פקודות, לא תהיה להם דריסת רגל בצהל. הרב אליהו הבן טעה בכנס האם הצבא שייך לאבא של ליברמן, והוסיף מה זו החוצפה הזו, האם אתה, כשהוא מתכוון לליברמן, תסתום לנו את הפה. אגב, שר הביטחון הוסיף בדבריו כי האידיאל בצהל הוא שוויון מלא בין המינים והרכבת הזו דוהרת, ועל זה הציר הרב אליהו, אנחנו נעמוד מול הרכבת הדוהרת. עורך הדין יואב ללום הגיש תביעה ייצוגית על סך מיליוני שקלים, לא נגד הסמינרים הפעם, אלא נגד עיריית ירושלים. והסיבה, העירייה משיטה על בעלי אופנועים כנסות שלטענתו הם אסורים. לדבריו, העירייה עובדת בשיטת מצליח, ואם הנכנסים פונים לבית המשפט, העירייה מבטרת על הכנס. על פי מסמכים פנימיים של העירייה נמצאים בידי העותרים, העירייה עצמה קבעה כי אכיפה בנושא היא פסולה ואסורה, משום שאין מספיק מתקני חנייה מוסדרים לאופנועים. אלא שבתקופה האחרונה גילתה עירייה מכרה זהב והחלה לאכוף את חוקי החנייה ללא כל הודעה מוקדמת, עזרה באמצעות תמרור או פרסום באמצעי התקשורת. עורך הדין ללום מגיש העתירה אומר כי העירייה גילתה את שיטת הכנסות והחליטה להפוך למחלבת כספים. בעירייה טוענים בתגובה כי לא נותנים דוח כשאין חסימה של מדרכה. השבוע נחשף סיפור מדהים על צעיר ערבי שגדל במזרח ירושלים כמוסלמי ידוק וחלם להפוך לשהיד ולבצע ג'יהאד. אולם יום אחד הוא גילה להפתעתו כי הוא בן לאמא יהודייה. בעקבות כך הוא חזר אל חיק היהדות. הצעיר עבד במשך שנים בשיפוצים, עד שיום אחד פגש בבעל מקצוע יהודי שביקש ממנו את מספר תעודת הזהות שלו, ואז התברר שהצעיר הערבי רשום כיהודי למהדרין. מאז הוא התקרב ליהדות כאשר הרב יואב זאב רובינסון מסייע לו בתהליך, ואף הפגיש אותו עם סבתו היהודייה. הכובע והקופסה המסורבלת זו בעיה שמוכרת לכל צובה מרבנן שנמצא בנסיעה או בטיסה או סתם מקיים בלכתך בדרך. שמחי צוקרמן, יזם חרדי בעל חנות לכובעים בעיר לייקווד שנחשבת עיר האברכים בארצות הברית, מצא פתרון מעניין, כובע שיכול להתקפל ולהיכנס לכיס. אתם לא מאמינים? תראו את הפתרון. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. ונסיים עם שיר לשבת, והפעם פרויקט מעניין וייחודי של המטפל הרגשי מרדכי רוט, שמעיד על עצמו שהוא אינו זמר. אך דווקא מרגש מאוד בשירתו, מרדכי חבר לזמר וליוצר אדירן, וביחד הם ביצעו יצירה שכיף להאזין לה, Close your eyes on מח הגשרי, הער עיניי. לא הבנתי מה אמרתי, אני מקווה שאתם כן. ייאוש לתקווה, בין חולשה לעוצמה, בין אהבה לשנאה, בין נפילה לעלייה. אחרי הנפילה מרגישים ממש נורא, לפעמים אין כוח להתחיל מההתחלה. Close your eyes in מח הגשרי, הער עיניי. Close your eyes in מח הגשרי,
זהו חברים, אנחנו מסיימים. המייל האדום שלנו, הכברת לייב, כרוכית gmail.com, הכברת לייב, שטרודל, gmail.com. אתם מוזמנים לשלוח סיפורים ואייטמים מעניינים. נקווה שנוכל לשלב אותם במהדורה. ניתן לצפות במהדורות הכברת באתר חרדים 10, ממש קונגלומרט של תקשורת. יש גם ערוץ יוטיוב וגם דף פייסבוק לחרדים 10, וגם שם אתם יכולים לצפות במהדורות. היו שלום ושבת שלום.